כל חי אונליין 93fm.co.il בוקר טוב וחורף טוב, וערב ערב ערב, שבת שלום למיכי יוספי. בוקר טוב ומבורך, חודש שבט שמח. אחת העבודות הרוחניות של חודש שבט, אפשר לומר שזו עבודה שקשורה בחינוך הילדים. ידוע ששני הדברים הכי עיקריים שנצרכים בחינוך ילדים ובעבודת השם, זה אהבה ויראה. רואים, נקרא לזה חום וגבולות. גם בעבודת העץ, כי האדם הוא עץ שדה, יש את שתי העבודות הללו, יש את ההשקיה ואת הגיזום. הגיזום הוא מאוד חשוב, הוא מאוד מועיל לעץ, אבל זה רק אחרי שיש את ההשקיה, וההשקיה היא משולה אל החום, אל האהבה. חלק מהחום והאהבה שילד מקבל זה גם לנסות לראות למה הוא באמת שייך. חודש שבט זה גם מזכיר את המילה שבט. אמר חוסך שבטו שונא בנו. אז אחד הביאורים של זה על פי תורת החסידות זה מי שחוסך מבנו את שבטו, דהיינו את השבט שהוא שייך לו, את הנקודה המיוחדת ששייכת לו בחיים, אז חלילה שונא בנו כי הוא לא נותן לו להתחנך במקום שבאמת יכול להזין אותו. מקסים, זאת אומרת, בלי זה, חוסך זהותו של הבן, נכון? כן, שבטו כן. במובן מאיפה הוא בא, מה? וזה עבודה מיוחדת, כי כל ילד שבט אחר, כל ילד יש לו את הייחודיות שלו, את הברכה המיוחדת שלו. זה הקדמה לסיפור על הרב אברהם בערן, שייסד את האולפנה הידועה בשם אולפנת בערן, כבר לפני שנים רבות, שהוא סיפר פעם איך הוא הגיע לעבודת החינוך. אפשר להגיד מחנך נערץ, נכון? מחנך נערץ, בהחלט דורות של תלמידות קמו אצלו, ולמרות השנים הרבות שחלפו מאז פטירתו, כמדומני בתשנוני, עדיין נתגעגעים אליו ואל דמותו המהירה. אז הוא סיפר פעם שבאותו ילד הוא למד בתלמוד תורה עץ חיים בירושלים, כמו שזה נקרא בעץ חיים. כן. ושם בלימודים שהתנהלו במשך יום שלם, היו מחלקים מפעם לפעם לילדים צלחת פודינג. ובאחד הפעמים שהוא קיבל את מנתו, לא הייתה לו סבלנות לחכות לאפשרות שתהיה תוספת, והוא ניגש אל הטבחית. מאוד רצה תוספת. היא אמרה לו שימתין, כנראה שצורת הדיבור שלה, או שצורת הרעב שלו, או שניהם ביחד, גרמו לו לעשות מעשה שלא יעשה, והוא מרוב כעס, הפך את הסיר של הפודינג אלה, ושפך את כולו. צריך לזכור שמעשה שכזה בשום זמן הוא לא מתקבל בברכה, על אחת כמה וכמה בעיתות צנע ומצוקה, שבאמת המזון היה עיקר ערך, התעוררה שם מאומה גדולה, והרבה שלו מהכיתה לקח אותו לשיחה, וצעקו עליו הצוות, אבל הדבר הכי עיקרי שקבעו לו, שלחו אותו לשיחה, ליום למחרת אל רב אריה לוין, שהיה המשגיח הרשמי בתלמוד תורה. הוא סיפר שכל הלילה הוא לא ישן מרוב פחד מה הולכת להיות בשיחה הזאת ומה יעשו לו. מעניין, זה פעם ראשונה בסיפור על רב אריה לוין שאני שומע שמישהו מפחד לקראת המפגש איתו. אתה יודע, עם ידו החמימה, ותמיד זה דמות ככה ש... נכון. תראה, בסופו של דבר הסיפור הולך להסתיים, כמו שאתה מכיר, בסיפור רב אריה לוין. אז אני מקווה שאתה מקבל את זה בברכה שהילד פחד לפני. אני מדמיין את זה בברכה, כן. כן. א',
אופן, הוא עוד לא הכיר את חמימותו ואת נעימותו של רב ארי לוין, כמו שאנחנו מכירים מהסיפורים. זה בעצם פעם ראשונה שהוא נשלח אליו. כן, הוא לא היה מצורע ולא אסיר איזה, כן. זכור שהיו כמה מאות ילדים בתלמוד תורה, ולרב ארי נשלחו אלו שדרשו טיפול מיוחד. כן. אז הוא מספר שרב ארי היה לו את המשרד שלו מתחת איזה גרם מדרגות, שהיה שם את השולחן, כיסא ועוד מעט ספרים. וככה הוא תיאר את זה שהוא באמת בא מפוחד, כנראה מהיעדר היכרות, הוא הכיר את הייתה לו היכרות עם שאר אנשי הצוות, לא עם רב אריה. ואז רב אריה שאל אותו האם זה נכון מה שסיפרו שהוא הפך את הסיר, אז הוא אכן החליט ללכת בקו של להודות, מודה ועוזב ירוחם, והוא הודע על כך. אז רב אריה אמר לו, אני מבין מהסיפור שאתה מאוד אוהב פודינג. אז הילד אור הוא עיניו אמר, נכון, נכון. אז רב ארי מצביע לו על פינת השולחן ואומר לו, הנה, הכנתי לך צלחת פודינג גדולה שתוכל לאכול. זה היה כל השיחה, אין עוד המשך. נתן לו לאכול צלחת עשירה במאכל שכל כך היה אהוב עליו. סיפר הרב בארן שבאותו רגע גמלה בליבו החלטה, אמנם זה ילד בן 10, שהוא רוצה להיות מחנך, שהוא רוצה ללכת בדרכיו של אותו האיש, של אותו האיש, הכוונה היא שהוא עומד מולו רב אריה לוין. Okay. אפשר לבאר את הסיפור הזה במובן של באמת העצמת היסוד הדרמטי, הוא כל כך פחד, הוא כל כך, הילד כל כך ניסה להגן על עצמו, מה הולך להיות, איך הוא יכול לחטוף, הוא ברגע אחד לא חשב על זה בהיבט שיצא משהו מלמד, משהו בונה מהאירוע. הוא בעצם, ילד חושב לעצמו רק איך אני יוצא מההסתפחות הזו הכי בזול, אבל הוא לא לוקח בחשבון ילד שמההתרחשות הזו יכולה לצאת צמיחה, שמההתרחשות הזו יכולה לצאת למידה, שמהסיטואציה הזו יכולה לצאת, יכול לצאת אור שילווה אותו כל החיים, ועוד שנים רבות אחרי אותה סיטואציה, אנחנו נדבר על זה בשידור ונזכיר גם את הרב ברן ואת רב אריה לוין. זאת אומרת ש אותו ילד הכיר כל כך הרבה פעמים מחנכים שיוצרים טראומה אצל התלמיד, מחנכים שיוצרים התנגדות, מחנכים שמנסים לחנך את הילד שלא על ידי השבט שלו, במקום לגעת בליבו של הילד ומשם להצמיח אותו, מנסים להשתמש בשבט שבט המקל, במובן של כן. מקל והקעה בלי קשב לצורכי הילד. אבל רגע, המוסר הסקל מהסיפור בעיניי הוא לא תמיד לתת פודינג לילד שהפך סיר עם פודינג, נכון? זאת אומרת... ממש לא, זה המוסר הסקל שבאמת רב אריה בנה על זה שמצד אחד הילד מגיע לשיחה עם המנהל, והילד יש לו לילה שלם לעשות חשבון נפש, והילד יש לו כבר הבנה בעצמו על הטעות ועל השגיאה שהייתה בהתרחשות הזו. ההנחה היא שהמוסר הטבעי של הילד במיוחד, שלא עוברים על זה לסדר היום, מעצימים את זה, שולחים אותו למנהל אחרי שהוא קיבל מוסר מהמורה שלו, מהרבא שלו, והילד בסוד קל וחומר, אם הרבא ככה צעק עליי, מי יודע מה הולך להיות עם המשגיח הרוחני שעוד יותר גבוה מהרבא. לכן היה חשוב בסיפור להעצים את היסוד הדרמטי של הפחד והחרדה שלו מאותה שיחה. אבל דווקא במקום הזה ההנחה של רב אריה הייתה שהילד הבין את השגיאה, הילד הבין את הטעות. ואם אתה מזהה באמת שהוא הבין את זה, ואתה מאיר לו פנים, אתה מחבר אותו אל היסוד הטוב שבו, מתוך הנחה שהלקח הובן. גם אמר, אני זוכר, מזה אחד משי ברסלב, רק כך סיפר לי הרב בזנסון, אומר, אל תיתן לאנשים מוסר. אומר, מתוך הנחה שהאדם בתוכו יודע מה עליו לתקן, והדבר היחיד שחסר לו זה לא המידע, אלא חסר לו העידוד, זאת אומרת, המצפון או ההבנה הפנימית, איכן אנחנו שוגעים, הוא אומר, אצל רובם זה בריא, אצל רוב האנשים המידע הזה קיים. שאל לחשוב שאתה צריך להוסיף לו מידע במה, במה הוא שוגע. כן. מה אתה צריך להוסיף לו זה עידוד, זה לתת לו לחשוף בפניו את הכוחות שלו שבידו לתקן. אבל בהחלט ההערה שהוספת היא מאוד חשובה, כי יכול מי שמצטרף באמצע השידור, יכול לשאר בנפשו שאין להגיב או אין כן. לתת מוסר או אין להניש אפילו בעת הצורך. אבל בעיקר הנקודה
אותי תפסה בסיפור הזה שהרב ברן אמר, אז החלטתי להיות מחנך. זאת אומרת כן, שהוא... זה לא רק אז החלטתי לא להפוך סירים של דייסות. בדיוק, זאת אומרת שהוא הבין כמה הייתה יכולה לצאת מהשיחה, היה יכולה להיות אפשרות לא מקדמת, מכווצת, טראומה לכל החיים, כמו שהרבה פעמים קורה לילדים במפגש עם מורים קשוחים, שאין לנו מושג כמה מפגש חד פעמי יכול להשפיע על שנים רבות, וזהו, כן. בלי happy end. נכון. טוב, תודה, תודה על הסיפור והמוסר השכל. מסוג הסיפורים שיכולים לתת גם הצעת הגשה לאימהות שעוד לא הגישו את ארוחת בבוקר, בבוקר זה על תפריט מיוחד. יפה. טוב, תגיד לי, אני ככה, בהשראת הפינה של פעם שעברה, אני נותן לך את זכות הבחירה, אבל זה מבחן אמריקאי לגבי השיר. האם, אנחנו לפני שבת שירה. אז האם אתה רוצה שיר מאוד ישן שקשור לשבת שירה, או שיר מאוד חדש? ששייך לשבת שירה. אולי תהיה לך התמודדות לא פשוטה עם התשובה שלי. אנחנו בסמיכות ליוד שבט, יום התחלת נשיאותו של הרבי מלובביץ', והייתי מבקש את שמה לך נפשי בקולו של הרבי. אוה. שבט יום הנשיאות. אז זה מבחן אמריקאי עם אופציה גם לתשובה פתוחה. בסדר, בסדר, טוב, אז... מוטי קופפר הטכנה ימצא את השיר, אני מקווה ונשמע את זה, טוב? אז אני שומר לעצמי את השירים הישנים והחדשים לשבת שירה. תודה רבה, מיכי יוספי. להתראות. Oh, what a hope.
שמה לך נפשי בביצוע, בשירה של הרבי מלובביץ' זכר צדיק לברכה.